איש ואישה, לא משנה מי אתה, מי את, גברת, אל תתייאשי מעצמך בחיים שלך, לא משנה איפה את נמצאת. אל תתייאשי מהילדים שלך בחיים, יש הורים שמתייאשים מהילדים שלהם. כמה זה טיפשות, כמה זה הרסני, כמה זה נורא, כמה השם שונא את זה. מה, הבן שלך רק שהוא טוב, אתה אוהב אותו? וכשהוא קצת מזייף אז הוא כבר לא טוב? מה, אתה רוצה לקצור ציונים? מה, אתה מחפש לעשות דאווין עם הבן שלך אצל מי, אצל מה? תאהב אותו, כי נער ישראל ואוהביו. איי, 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 איך אומר רבי מאיר בעל הנס, איי, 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 איך אומר רבי עקיבא. גם בשעה שהם שובבים, הם קרועים בנים, שובו בנים שובבים. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מפסיק לקרוא לך בן, בן תישאר תמיד. ואנשים מתייאשים מאנשים ברגע, בשנייה. זורקים אותם ברגע, תיק, בום, מזוהים, אז זורק את הבת שלה, תתביישי לה, איך את מתנהגת, מה, מה, מה את עושה, גברת? במקום שהבת שלך תתחתן עם יהודי, עכשיו שזרקת אותה מהבית, היא תתחתן עם גוי? איפה היא תלך? מה יש ברחוב? ספרי לי, מי יכולה לפגוש שם? אנשים טובים? מי מחכה שם למטה? איזה זאבים מחכים שם למטה? ספרו לי. יש שם דוב עורב ולי, רבותיי, יש שם חיבוק דוב, יש שם אהבת הדוב. שם אנחנו נפקיר את ילדינו, בגלל מה? בגלל שלא מצא חיים בעינינו, לגאווה שלנו לא יסתדר משהו. אני מתבייש בך! אבא עובר לבן שלו. ככה מדברים לילד? אתה מתבייש בבן שלך? גם אם הוא נפל לא יודע למה, בן אדם, גם אם הוא נפל לא יודע למה, דע לך גם אתה אשם. ואני רוצה להגיד לך יותר, האשמה שלך יותר גדולה משלו. כי אם היית עוטף אותו ומחבק אותו כמו שצריך, נותן לו את החממה הנכונה, אתה ואשתך, שתיכם אשמים, אם היית נותן לו את החממה המתאימה, זה לא היה קורה. זה לא היה קורה.